הספר שלה יש בו משהו חזותי, והתערוכה היא חזותית, והיא בעצמה אישה שעובדת עם ויזואליה. אבל אני חושב שהתשובה כבר ניתנה על ידי שרון, רק כל מה שנאמר בערב רק מעציל את זה. תשימו לב לתמה של התערוכה, שזה וריאציה של שיר התמונה, זה הרי אותה תמונה בווריאציות שונות, והספר הוא ספר על ההתבגרות, ואני ממש רואה את אותו קשר, כי כל השיחות האלה על המלאכים העולים ויורדים, והשירים כמו של לידה, שעוד לפני שנולדתי חיכתה צעקה וחיכה בחוץ העולם, שאני אתברר דרכו, והמלאך שמלווה את הבן אדם, המלאך שמלווה את הבן אדם בעצם בתהליך ההתבגרות, והתבגרות זה העולם מחכה. תראו למשל את העולם הירושלמי הזה ששרונה ואני חולקים, שרונה מלידה, אני מכאן, העולם מאוד קשה, אבן ירושלמי, העיר הקשה הזאת, היא תמיד אנחנו מגיעים אליה, וכל פעם, בעצם כל שלב בחיים זה איזושהי וריאציה על אותה תמונה. והשאלה אם אתה יוצא מהתהליך הזה מחוזק, אם המלאך הוביל אותך אל מה שנמצא באמת מעבר, או שאתה בסוף התמונה, כמו שהרבה שירים פה חוששים, עם המלאכים, מלאכי אמונה, מלאכי ספק, או שהתמונה נשארת ואתה נגמרת. זה אולי החשש של כולם. אז אתם יודעים, הפנומנולוגיה, אבא שלי הוא עוסק בכתיבת ספר ועכשיו קצת מתעסק בפילוסופיה. הפנומנולוגים, הוסר ואחרים והיידגר אומרים וזה מזכיר לי את הספר של המחוץ לתחום. בעצם הבן אדם הוא באיזשהו מקום תמיד מחוץ לתחום, כמו שאמרת. זאת אומרת, יש עולם ויש אותי, והשאלה מה היחס. והפנומנולוגים למשל אומרים שהמציאות כפי שהיא זה הדבר האחרון שבן אדם מגיע אליו. כלומר, אני למשל זוכר את השהות שלי 10 שנים בירושלים, רק עכשיו שירדתי לערב הזה, פתאום אני חושב, הרגשתי פעם ראשונה את ירושלים, כי ראיתי אותה נקי, ראיתי פתאום שזה סך חומות ואנשים. אני זוכר כל הפעמים שרצתי כאן, והתרוצצתי ויצאתי והייתי כאן וחזרתי. זאת אומרת, ואני מניח שזה מסלול של כל אחד. אתה קודם בונה את המציאות, ואחרי שאתה בונה את הפענוח שלה, אז אתה בעצם רואה מה שחיכה מלכתחילה. והשאלה אם המבט האחרון מעמיד אותך במקום הנכון ומחוץ לתחום הנכון, זאת אומרת, אתה יודע איפה אתה ואתה יודע מה המציאות, או שעוד פעם אתה אומר בעצם למה היו כל הווריאציות האלה. תשימו לב איך אנחנו חוזרים הווריאציה של שיר התמונה, ואם אפשר להוציא איזושהי בשורה, הניסיון של שרונה מחוץ לתחום, המלאך שיוציא אותנו, איך היא כותבת בספר, הניסיון להיות כל יכול במציאות הישראלית העכשווית האלימה מבית ומחוץ. כל כך סוגר עלינו הדברים, כמו שהיא אמרה שהילדים אמרו לה, בני 12. מה ייתן לי את האפשרות לצאת מזה? הווריאציה הזאת, הפנומנולוגיה הזאת, תיתן עוד ועוד וריאציה. שרונה נותנת את הווריאציות של אלן גדי שתמיד חוזרת. הילדות, הארץ, הצבא, כל מה שהוא זז, זה כל פעם חוזר מחדש ואנחנו מנסים, אז אולי יחד, אני והיא ואתם, נוציא בשורה מבית אומות המוצר שאפשר לתת עוד ועוד עד הווריאציה הנכונה, שמעמידה אותנו בדיוק במחוץ לתחום ובתחום הנכון. אנחנו בפנים ואנחנו בחוץ. אנחנו מעורבים, כמו שאומרים האקזיסטנציאליסטים, אנחנו סולידד, אנחנו מעורבים ועצמאים. ואז אנחנו גם בתוך המציאות, גם משתחררים ממנה ונהיה עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. תודה.